נציב יום לעילוי נשמת פנינה בת יפת, זכרונה לחיי העולם הבא, הצלחה לרפואה ולזיווג הגון לבניה. ייבדלו לחיים טובים. למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן. תנל לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. רבי נתן אומר, יפה כוח נשים מכוח האנשים. אנשים אומרים, ניתנה ראש ונשובה מצרימה. ונשים אומרות, תנל לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. זאת אומרת, בנות צלופחד רוצות להיכנס לארץ ולקבל את האחוזה של אביהן. הגברים אומרים, ניתנה ראש ונשובה מצרימה, לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, רוצים לחזור בחזרה למצרים. אז יפה כוח נשים מכוח גברים. איתה במדרש על הפסוק, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אל תקרא מורשה אלא ירושה. ירושה היא לישראל לעולם. משל לבן מלאכים שנשבע כשהוא קטן למדינת הים, אפילו לאחר כמה שנים אינו בוש שהוא אומר, לירושת אבותיי אני חוזר. תורה ציווה לנו משה היא ירושה. אז אם תינוק נשבע, חוזר לירושת אבותיו, אפילו אחר כמה שנים הוא לא מתבייש בזה. סומה על האדם להיות מודע לתפקיד הנעלה שוטל עליו בחיים חיותו, להתרחק משפלות הנפש וענבה פסולה. וכתב רבנו יונה, שמכיוון שכל היצורים נבראו לכבוד השם יתברך, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב יצרתי ואף עשיתי, לכן חייב אדם לשום ליבו בכל עת לכבד את השם ולקדשו בכל דבריו ולרוממו, להודות לו ולברכו תמיד. כך מביא רבנו יונה בשערי תשובה. כאשר יתברר אצל האדם שהוא נולד לגרום כבוד ונחת לבוראו, אז לא ירתע משום דבר שיעזרהו לזו המטרה. אסור לו להסתכל על מיעוט ערכו, שהרי גם הוא מבני אברהם יצחק ויעקב, וגם לא חלק בתורת משה רבנו. ירושה לכולם. בנות צלופחד לא ויתרו על ירושת אבותן. הם הרגישו שאם רצון השם להנחיל לעמו את ארץ ישראל, גם משפחתן צריכות לחונן אותה ולקיים המצוות התלויות בה. ומכיוון שכוונתן הייתה לשם שמיים, נאמר, כן, בנות צלופחד דוברות. ככה אמר השם תשובה למשה רבנו. כן, בנות צלופחד דוברות, פרשו חכמים זכרונם ברכה, יפה טבעו בנות צלופחד, אשרי אדם שהמקום הודה לדבריו. כתוב בתורה שהשם הודה לדבריהן. מה שהם טבעו נחלה? אמר השם כן. בנות צלופחד דוברות. אתם יודעים מה זה כתוב? שהשם הודה לדבריהם בתורה לנצח נצחים. כל שנה, כל היהודים, כל העולם קוראים שהם צדקו. וטבעו נחלה. ויפה כוח הנשים מכוח הנשים. עוד אמרו, ראויה הייתה פרשת נחלות שתאמר על ידי משה. אלא שזכו בנות צלופחד שנאמרה על ידן. מגלגלין זכות על ידי זכאי. במה הם באמת זכו?
ואומר במה שאמרו, למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? כי אין לו בן. תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. הם לא רצו לוותר על חלקן בירושת הארץ. וזה נפלא מאוד. בנות צלופחת טבעו ממון. מה זה נחלה? זה ממון. ונשתבחו על כך על ידי הקדוש ברוך הוא שאמר כן, בנות צלופחת דוברות. ואילו קורח טבע רוחניות וערער על הכהונה, נדחה בשתי ידיים ונקבר באדמה חי. כי הכל העיקר הולך אחר כוונת הלב. בנות צלופחד ביקשו כבוד שמיים, ואילו קורח ביקש כבוד עצמו. יש אנשים שעושים לשם שמיים, יש עושים למען שמו. כמו יעקב ברטוב. אין שם לשם שמיים, יש למען שמו. הוא חשב לנקות את שמו על ידי תביעה שהוא יתבע אנשים לבית המשפט, והוא לכלך את שמו, נתפרסם מיהו. לא יאומן, על ידי עורך דינו דודוב. לא יאומן כי יסופר. עושה מעשה זמרי ומבקש שכר כפנחס. לא סתם שכר, מיליון ועוד מיליונים. זה יפה מאוד. אבל אלוהים בשמיים יושב ושוחק למו, ומפיל אותם אחד אחרי השני, כל כנופיית דייזי, קרייזי, סטייקי, המויסר. הוא גם חבר שלו, הוא גם בכנופיה, כולם בכנופיה. ודייזי קרייזי סטייקי המויסר מביא לי אותם אחד אחרי השני, כמו על מגע של כסף. איי, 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 איי. ויש עוד בדרך, יש עוד בדרך. איזה חמודים, איך הם נחמדים. שמגיעים לבית משפט ומפסידים. איי, איי, איזה מתוקים. והקאט של דייזי קרייזי, שחברה לראש הקאט המנכלית של הקטות, שאנחנו עוד לא התחלנו איתה, אז אנחנו במשך השבוע נחשוף כמה דברים שהאוזניים תצילנה לקנוניה הגדולה עם המנכלית רחל ליכטנשטיין. גדולי העולם נצטערו על זה שנמנע מהם להרבות כבוד שמיים כפי שרצו. אהרון סבל חלישות הדעת על זה שנמנע מלהקריב בחנוכת המזבח. אבל בזכות זה נאמר לו שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. ופירש הרמב"ן, דזה קאה הדלקת הנר בימי חשמונאים, שזכה שעל ידי בניו הכהנים ידליקו לדורות נר חנוכה ואפילו אחרי החורבן. אז רואים שגדולי עולם הצטערו שלא הצליחו להרבות כבוד שמיים. וכיוון שהוא לא הקריב בחנוכת המזבח כמו נשיאים, חלשה דעתו. אבל השם ידע את כוונתו שהיא לשם שמיים, לא בשביל כבוד. לכן זיכה אותו בנרות חנוכה אלפי שנים. בזכות בניו, החשמונאים. וכן דוד המלך התאמץ על בניין בית המקדש, ואף על פי שנבצר ממנו לבנותו, מכל מקום נבנה על ידי בנו,
ונקרא על שמו של דוד. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מה, דוד חנכו? שלמה חנכו. השם יודע את הלבבות. השם יודע את הלבבות. הוא מכיר גם את הלבבות השחורים. של דייזי קרייזי סטייקי המויסר. וניסים סבג. ויסמין לייבוביץ' אל מג'נונה. ועוד כמה חבר'ה שמה שנדבר עליהם בקיץ החם. אולם עמוקים מאוד החשבונות של קידוש השם. מצאנו למשל באלדד ומדד שמבואר בגמרא, רבי שמעון אומר, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל, אמרו אלדד ומדד, אין אנו ראויים לאותה גדולה, ולא יצאו מן המחנה. אמר הקדוש ברוך הוא, הועיל ומעטתם עצמכם, הרני מוסיף גדולה על גדולתכם. ומה גדולה הוסיף להם? שהנביאים כולם נתנבאו ופסקו, דהיינו שאר השבעים זקנים, הייתה להם נבואה לשעה ונפסקה מאיתם, והם נתנבאו ולא פסקו. בגלל שמעטו עצמם ואמרו שהם לא ראויים להיות בתוך השבעים. ואצלם התבטא הכבוד שמיים במה שהרגישו את עצמם לאינם ראויים לנבואה. זה היה כבוד שמיים שלהם. לא כמו דייזי קרייזי סטייקי המויסר שחושב שהוא יביא את המשיח והוא ממשיך דרכו של הרב עובדיה יוסף זכרונו לחיי העולם הבא. תלמיד סורר ומורה בז לריבותיו, פעם מקלל אותי, פעם מקלל את רבני ספרד שלא שילמו לו כסף ולא ממנו לו את מה שהבטיחו לו. המויסר, איך הוא מתהפך על כולם. כל מי שיתחבר אליו, הוא הפיל אותו, הוא יפיל אותו ויפול אצלי ביד. מי ישלם? גם הוא. אז אצלם התבטא הכבוד שמיים במה שהרגישו את עצמם לאינם ראויים לנבואה. מספרים על רבי עקיבא איגר זכר צדיק ברכה שסרב לדרוש בשבע ברכות שלו על אף כל ההפצרות של השושבינים והנוכחים משום שחשש לחלישת הדעת של חתן אחר שהתחתן באותו שבוע ולא ידע לדרוש. רבי עקיבא איגר חס על כבודו של חתן אחר שלא יגידו, כל העיר ידברו על הדרשה של רבי עקיבא איגר שהיה גאון עולם, והדרשה שנתן החתן השני, אפילו אם הוא תלמיד חכם גדול, היא לא תגיע לרמה של, אז על מה ידברו? ידברו על זה, על מה ידברו? בוודאי שידברו על זה. זה יגרום חלישות הדעת לחתן השני, וגם קצת כך, קצת ביזיון למי? למחותן. והוא יגיד, יגידו לו, לא מצאת החתן, אחי. תראה איזה, איזה זכה, איזה זה, זה, זה. אתם יודעים איך זה הולך. אז מזה רואים שלפעמים כבוד שמיים זה במה שאינו דורש בדברי תורה, אם יש חשש שמישהו ייפגע מזה. שמעתם? זאת אומרת, אפילו גאון הגאונים, אם הוא יודע שמישהו ייפגע מזה שהוא דורש דברי תורה,
דברי תורה, הוא לא דורש. איזה גאונות, איזה צדקות. אבל יש רשע בשם דייזי קרייזי סטייקי המויסר, שהוא לא אומר דברי תורה, אלא דברי כללות וניעוצים מה שלימדו אותו אבי ואמו, ומקלל את כל מי שבא לו ולא משלם לו ולא נותן לו ולא שומע בקולו ולא כלום. ראש הקט, כנופיית דייזי סבג, ולא לשמור על כבודם של אחרים שלא ייפגעו, אלא כל מטרתו רק לפגוע. עכשיו אנחנו מטפלים בו, ומחר נטפל בו, ומחר נטפל בם, ואחר כך נטפל בם, ואחר כך גם. יא חביבי, איזה כנופיה זה, קט, קט. קט הקטות זה. למה? כי הם הלכו גם לזאת, מנכלית הקטות וקטטו איתה. עליהם נאמר, וקטטו חרבותם לעתים ומזמרותיהם. בחנית אותם למזמרות, בסוף יחטטו אותם את כל הכיתים והכתות, ומנכלית הכתות, את כולם יחטט השם, במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זקן ישראל, לפי כוח, ריבונו תורו מצוות שנה, אמור אדוני המסלמן, סגור יגדיל תורו ויאדיר.